דוקטור נועם ארנון, שלום. שלום, שלום. דובר היישוב היהודי בחברון, ומחבר הספר חברון בעין הראיה, רואי האורות ועיר האהבות, הרב אברהם יצחק הכהן קוק זצ"ל, והיישוב היהודי בחברון. קודם כל, מה הביא אותך לכתוב? אתה חוקר, ואתה כותב הרבה, וחוקר הרבה. מה הביא אותך לכתוב את הספר הזה? נכדו של הרב קוק, הרב שלמה רענן, זכר צדיק לברכה, בא להתיישב בחברון, ועלה על קידוש השם, נרצח על קידוש השם בחברון, בערב ראש חודש אלול תשנ"ח. יצא לזכרו ספר שנקרא נשמה של שבת, והתבקשתי לכתוב מאמר לספר. לקחת, כיוון שהוא היה נכדו של הרב קוק, מצאתי לנכון לחקור את הקשרים שהיו בין הרב לבין חברון. סך הכל, הרב פעל בארץ ישראל כמנהיג רוחני של היישוב כ-30 שנה, מעלייתו בתפריט סמך ד' עד פטירתו בתפריט צדיקי. ואלו היו שנים מלאות אירועים ושנים הרות גורל לחברון, כולל מלחמת העולם הראשונה, כולל פרעות תרפת, כולל ניסיון לשיקום היישוב. איך הרב קוק הגיב לכל ההתרחשויות האלו? ומצאתי אוצר אדיר של הגיגים, מחשבות, שיעורים ופעילות ומעורבות של הרב ביישוב היהודי בחברון. כי איש חברון, מה הפתיע אותך? אנחנו יודעים שהרב הוא היה רב של ארץ ישראל, מאמין גדול בציונות, בחיבור בין ציונות ליהדות. מה הפתיע אותך אבל? הפתיע אותי לראות שהרב שטיפל באלפי נושאים ועסק עם אלפי אנשים ותשובות ושיעורים ומחשבות וכתיבה של אינסוף חומרים עיוניים ורוחניים, השקיע כל כך הרבה תשומת לב בחברון. זה היה יישוב קטן, אבל הרב קוק הכיר כמעט אישית את כל הרבנים, גם של הקהילה המקורית בחברון, את ישיבת סלבודקה, ישיבת כנסת ישראל. אפשר לומר שהרב קוק בעצמו היה לו חלק גדול בעליית הישיבה לחברון. הרב קוק רצה לעודד ולפתח את היישוב הזה. הוא היה קרוב משפחתו של הרב אפשטיין, ראש הישיבה. הוא היה ידיד קרוב של הרב נתן צבי פינקל, הסבא מסלבודקה. הוא היה מעורב אישית בתהליך של עליית הישיבה לחברון. הוא קידם את הישיבה במכתב נלהב ולבבי, שזכיתי לגלות אותו ולהוציא אותו לאור. ואז הגיע המשבר של הפרעות. זהו, הפרק הקשה בהיסטוריה, בסיפור של חברון, אבל גם בספר הזה, פרעות תרפ"ט, הרב בעצם היה המנהיג הגדול היחיד שהיה שם, בארץ ישראל, כשזה קרה. בדיוק. כל מנהיגי היישוב היו אז בקונגרס הציוני בבאזל, והרב קוק היה המנהיג הלאומי היחיד שהיה בעצם בעמדת מנהיגות לאומית, ויתר על כן, כיוון שהוא חש גם אחריות אישית למה שהתחולל, בכל הארץ, ובעיקר בחברון. הוא היה מעורב אישית בעליית הישיבה לחברון, והנה 24 בחורים נרצחו בפרעות. המשבר הזה נפל ממש על כתפיו. אומרים שהוא התעלף כשהוא שמע את הבשורות הנוראות האלו שהגיעו מחברון. אני מביא המון עדויות בספר על תפקודו של הרב קוק. מצד אחד, משבר נוראי שנופל על כתפיו והוא מתעלף, ואז הוא קם, נחלץ ונוקט עמדת מנהיגות אמיצה ומתחיל פעילויות להגנה, לעורר דעת קהל בכל העולם. הוא שלח מברקים לכל מרכזי היהודים בעולם לעורר אותם, והוא קם ונחלץ ועודד את העם ואת היישוב. כותב את המאמר הידוע שובו לביצרון, והוא אומר, תראו, מכל משבר, מכל מכה שקיבלנו, יצאנו יותר חזקים. והוא נופך ממש רוח של עידוד ותקווה ואומץ בעם ישראל, ונלחם ממש במלחמה קשה ומאבק אמיץ ביותר למען חידוש היישוב היהודי בחברון. אנחנו נדבר עוד על הרוח הזאת שממשיכה עד היום, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, היום חברון משוייך למחלוקות פוליטיות, המקום שנוי במחלוקת, אוהבים להגיד, אנחנו יודעים גם מה העולם חושב על זה, הוא התמודד גם עם הסוגיות האלה? בוודאי.
הרי גם בזמנו, כמו היום, הערבים האשימו בפרעות את היהודים. ממש כמו היום, אתה קורא את העיתונות הערבית של אז, אתה משווה את זה להיום, אתה רואה שבעצם לא השתנה שום דבר. והוא פרסם מאמרים ומכתבים והודעות, וחושף את העובדות, ותוקף באומץ את העמדה הערבית השקרית והנוראית והנבזית הזאת, ותוקף באומץ את השקר הזה, וחושף את האמת לאמיתה. יתר על כן, התחיל הדיון סביב הכותל. הרי האשימו את היהודים בפרעות, כי הם רצו זכויות בכותל, ודרשו מהרב לוותר על זכויות בכותל, והוא סרב באופן מוחלט, ועמד באומץ על זכות העם היהודי ליד הכותל. מעבר לכל השאלות הלאומיות הגדולות האלו, כמו שאני כותב פה בספר, הרב קוק טיפל גם בשאלות אישיות ופרטיות, וזה נוגע ללב סיפור אחד שאני רוצה לספר כאן. אחד האנשים המקורבים ביותר לרב קוק היה הרב של זיכרון, הרב אברהם יעקב אורלנסקי. עכשיו, הרב אורלנסקי ורעייתו ומשפחתו הגיעו לחברון ממש ביום שלפני הפרעות. הם באו לערוך שבע ברכות לביתם, רחל, שהתחתנה באותו שבוע. שבע ברכות היה אמור להתקיים בבית חתנם אליעזר דן סלונים ורעייתו חנה בחברון. וכל המשפחה נרצחה. הרב אורלנסקי ואשתו ובנם, חתנם וביתם ונכדם, נשארה ילדה אחת, מינה אורלנסקי, ילדה בת 16. באותו בית היא ניצלה בפרעות, ורב קוק לקח על עצמו לשקם את הילדה הזאת. והוא פנה לוועד של זיכרון יעקב, לוועד המושבה, ואני מביא פה את המכתב, ואומר להם, תשמרו את תפקיד הרבנות של זיכרון יעקב עבור הילדה הזאת. היא תתחתן עם בן תורה והוא היה רב. ואכן כך היה. היא התחתנה עם בחור ישיבה שניצל בפרעות, והבחור הזה ניסה ונהיה הרב של זיכרון יעקב. זה הרב קושלבסקי, הרב יקוטיאל קושלבסקי, ששינה עצמו לעזריאלי. והם היו הרב הרבנית עזריאלי במשך 60 שנה, הרב הרבנית של זיכרון יעקב. כמה הרב קוק מכל העניינים הלאומיים הגדולים מצא לנכון לחשוב על ילדה אחת שניצלה בפרעות באותו מקום. ואתה עבדת קשה על הספר? אני מבין שזה שיתוף פעולה של כמה גורמים. אכן כן, ברוך השם. בית הרב, עמותת וזאת לראייה, זה הגוף שלקח על עצמו את החסות, מדרשת חברון בקרית ארבע, ביישוב היהודי בחברון, שאני חלק ממנו. לא, זה מביא אותי בעצם לשאלה הבאה, היישוב היהודי בחברון. אתה כותב את הספר הזה, אתה חושב מה הרב קוק היה אומר, חושב, מרגיש, לגבי המצב של חברון היום, לגבי בכלל מצבנו אנו. תראה, קודם כל נציין את העובדה שחזונו של הרב קוק לחזור לחברון התגשם באמצעות תלמידיו. יש לי פה פרק שלם בספר שנקרא מראייה לרציעה. מהראייה הרב קוק, דרך הרציעה הרב צבי יהודה, לעשייה בחברון. ויש לי פה פרק שלם שמראה איך תלמידיו של הרב הגשימו את החזון וחזרו לחברון ובונים את חברון. והיום אנחנו מתמודדים, ויש פה התמודדות. אני חושב שבזמנו של הרב ההתמודדות הייתה לא פחות קשה על אופי תהליך הגאולה. האם זה יהיה תהליך חיצוני, סתמי, רדוד, שטחי, או שזה יהיה אופי בעל אופי, שזה יהיה תהליך של גאולה, שהיא גם גאולה גופנית וגם גאולה רוחנית וגם גאולת הנשמה, וגם גאולת עם ישראל במובן ההיסטורי הרוחני שלה. ויש פה בירור, בירור עמוק. והרב קוק, אני חושב, היה מברך על הבירור הזה. כמובן שהוא היה נלחם בעוז על דעתו, אבל הבירור הזה צריך להיעשות. ומה קורה בשטח? בונים ברוך ובונים. השם, ברוך השם, בונים. יש לנו עכשיו מיזם בנייה גדול מאוד של 30 דירות, והתחנה של מיזמים נוספים. אז אנחנו צריכים לצפות שוב התערבות בינלאומית, שוב בעיות רציניות כמו שראינו עד היום? בדיוק להפך. ככל שהעם היהודי מתחזק ואומר הטרור לא ניצח והטרור לא ינצח, זה מרגיע את השטח. והעובדות מדברות בעד עצמם, ואנחנו ברוך השם נלך ונתחזק ונביא שלום לעצמנו ולארצנו ולעמנו, וגם לכל האנשים שוחרי השלום
שגרים בארץ הזאת ורוצים שלום, גם להם נביא שלום. טוב, דוקטור נועם ארנון, דובר היישוב היהודי בחברון ומחבר הספר חברון בעין הראייה, תודה רבה. תודה רבה לכם, אתם מוזמנים להתקשר למזכירות היישוב היהודי בחברון ולקבל את הספר גם אליכם.